עכשיו אנחנו לברלין שבגרמניה, שם צעדו הערב כמה מאות בצעדת הכיפות. זה קורה בעקבות תקיפה חמורה של צעיר מוסלמי נגד צעיר יהודי שהלך עם כיפה ברחובות ברלין. בקהילה היהודית הוחלט לקיים מפגן מיוחד, במהלכו המשתתפים ובהם גם לא יהודים יחבשו כיפה על ראשם. יהודה טייכטל הוא הרב הראשי של ברלין. הרב טייכטל, שלום לך, לילה טוב. שלום, ערב טוב. איך אתם מסכמים את האירוע הזה היום? האירוע הזה היה מוצלח מאוד, הגיעו לא כמה מאות, אלא אפשר להגיד כמה אלפים, 1,500, 2,000. כל הרחוב היה ממש מלא, מפוצץ, היו פוליטיקאים מהשורה הראשונה, גם ראשי סיעות בבונדסטאג, גם ראש העיר של ברלין, ובהחלט היה צעדה של אחדות, ונתן תחושה שאין מקום פה בעיר, ליהודי, לאנטישמיות נגד יהודים. ומעבר לתחושה שזה נותן, כדבריך הרב טייכטל, אתה באמת רואה את האירוע הזה מצליח לשנות מציאות, מצליח למנוע אירועי אנטישמיות נוספים, דוגמת זה שראינו בשבוע שעבר? לשנות מציאות זה לא הולך בבת אחד. אנחנו קודם כל צריכים לשנות פה משהו פופולרי ולא פופולרי. אנחנו צריכים להפוך את זה שזה לא פופולרי לדבר נגד יהודים, זה לא פופולרי לעשות דברים נגד יהודים, וכשיש כזה עוצמה שכל כך הרבה אנשים מגיעים ברחוב, עם כל הפוליטיקאים מהשורה הראשונה, זה מראה לצעיר שמסתובב ברחובות, שזה לא כדאי לו, וזה לא פופולרי לו, וזה לא מחזק אותו אם הוא יעשה משהו, הוא יתקוף יהודי. אבל בסוף הרב טייכטל, יש את הסיטואציה הזאת שבה יהודי חובש כיפה, מסתובב בסופו של דבר לבד ברחובות ברלין, ועלול למצוא את עצמו בסיטואציה הזאת. כלומר, לא עם התמיכה הזאת שהייתה שם היום בהפגנה, אז איך מתמודדים עם זה? אולי צודקים אלה שאומרים, במקומות מסוימים, בנקודות מסוימות, עדיף לא ללכת עם כיפה על הראש. חס ושלום. קודם כל אני יכול לספר לך באופן אישי, אני כבר 22 שנה בברלין, אני מסתובב כמו שאתה רואה אותי בכל מקומות בעיר, כמובן אני לא הולך למקומות מסוכנים בלילה, אבל באופן כללי באמצע היום בכל המקומות בעיר, וכמובן יש מקרים פה ושם, אבל אין מה לפחד, אין יותר פחד פה ברחובות מכל עיר אחר בעולם. אז אין באמת מה לפחד. יחד עם זה, הבטוח, התשובה שלנו, זה לא להתחבות. אף פעם זה לא היה בהיסטוריה דבר טוב להתחבות. זה רק נותן מסר טוב לאלה שרוצים לתקוף אותנו, שהם מצליחים. Okay. אנחנו צריכים להיות שמחים וגאים וחזקים, וצריכים למצוא דרכים אחרים ללחום נגד האנטישמיות. הרב טייכטל, הרב הראשי של ברלין, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך, לילה טוב. בבקשה, ערב טוב, לילה טוב.